יש חנויות שעובדות עם חברת הובלות חיצונית, שזה בעצם אומר שהם הכינו את המוצר, אפילו שהם הכינו אותו הכי טוב שיש. אוקיי, אני מאמינה שהם לא יוציאו מהמפעל שלהם מוצר לא טוב, אבל עדיין, עד שזה מגיע לבית של הלקוחה, יש דרך ארוכה. יש את המוביל, יש את איך שהם זורקים את זה במשאית, איך הם מרכיבים את זה ללקוחה, גם את השירות של המוביל, איך הוא מתנהג כשהוא נכנס לבית, באיזה שעות הוא מגיע. אני פעם, לפני שהיה לנו חנות רהיטים, הזמנו מאיזה מישהו רהיטים לבית. תקשיב, בן אדם מגיע ב-2 בלילה לספק לנו פינת אוכל. כן, מה תעשה? אז היה, אצלנו אין מצב. אנחנו עובדים עם חברת הובלות פנימית שלנו, אנחנו יודעים בדיוק מי מביא ללקוחה. מהרגע שזה יוצא מהמפעל שלנו, זה עדיין אצלנו. זה לא עובר לאיזה חברה באמצע, שלך תדע מה קורה במשאית, לך תדע איפה זה נזרק, מקבל פה מכה, שם שריטה. הכל ארוז, יוצא, עטוף, כמו שזה מאצלנו. ככה זה מגיע לבית של הלקוחה, בשעות שקבענו מראש, מתאמים עם הלקוחה, מתי שמתאים לה. עד שהלקוח או הלקוחה רואים שכל מה שהם הזמינו, הרהיטים, יושבים כמו שצריך בבית שלהם, שזה מה שהם הזמינו, שמתאים להם למידות. וואי, איזה מהמם, איזה פצצה. עד שאנחנו לא שומעים את המילים האלה, רק אז יוצאים מהבית של הלקוח. ואנחנו את שלנו עשינו.